5 ou Sadok, mais nous avons טוב, זה סיום הציפוי והצביעה. אתם זוכרים שפה היה שבור, תראו איזה יופי, איזה ברק, איזה חלק, איזה יפה, מהמם, ממש חדש. כל השבר שהיה פה נעלם, אטמתי הכל בחזרה, סגרתי, צבעתי, ובאמת נראה שיש חדש לחלוטין, באמת בלי לשבור, בלי להרוס. כדי להחליף את השיש הזה, אם היינו רוצים להחליף חדש, היינו צריכים לשבור את כל הארון, להחליף פה את הכיור, את הברז, את כל השידה הזאת, חתיכת הוצאה, לשבור צנרת, כל הסיפור היה עניין של 1,000 ומשהו שקל, לא רציני, כולל פרונה, כולל הכל. לבוא ולהוציא פה הכל, את כל הסיפור הזה, ולפרק ולשים חדש בשביל השיש, לתקן אותו כדי על מנת להחליף את השיש, היו יכולים פה להיכנס להוצאה של איזה 4,000-5,000 שקל לפחות, לפחות. ופה זה ביום עבודה, 5-6-7 שעות עבודה, זה גמור. ו1,000 ומשהו שקל, לא רציני, כולל חומר. וזה הכי חשוב, זה כל הקטע שזה, באותו יום זה נגמר כל הסיפור הזה, כאילו, כל העוגמת נפש, וכל ה... לכתבי אינסטלטור, לכתבי נגר שיקח מידות, וכל ה... אם הייתם צריכים להחליף את כל הסיפור הזה, היה נוקח לכם שבוע, שבועיים, וגם חודש, ימים, רק לרוץ, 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 בשביל כל הבלגן הזה, כדי להחליף את השיש, ועוגמת נפש, וגם 7,000 או 5,000 או 6,000 שקל, היה נוקח לכם, והזמן, חודש שלם, תתחילו לרוץ, אחרי שיפוצניקים, אחרי בעלי מקצוע, מה עם הכיור, ומה עם הזה, ומה עם השיש, ומה עם החיתוך, ומה עם המידות, ומה עם כל הסיפור, אז מה, הזמן זה לא כסף? כאילו אם הייתם מפסידים חודש זמן מההתרצצויות האלה, מה זה לא כסף? הזמן של העבודה שלכם וההתרצצויות האלה זה עוד 3,000 שקל לפחות. עוד 3,000 שקל לרוץ אחרי כל הבלגן הזה, לא? זה גם. אז פה ב1,000 ומשהו שקל גמרתם את כל הסיפור ביום עבודה, בלי לרוץ, בלי בעלי מקצוע, בלי טובות, בלי רמאים ונוכלים, ונגמר הסיפור. על הכיפאק. בהצלחה.